אני בכלל הייתי מתוכננת ללכת לנחל, ויום לפני תחילת הלימודים קיבלתי הודעה שהתקבלתי לבית ספר לרפואה. אוקיי, נחמד, אז אני אלך. ומאז אני חושבת שזה היה הדבר הכי מדהים שקרה לי בחיים. המקצוע האהוב עליי, איכשהו הוא מצא אותי. ומי שהיה אומר לי ככה בתחילת הדרך שאני אסיים את הצבא סגן אלוף, נראה לי הזוי, אבל ככה סיימתי את הצבא. ואם מישהו היה אומר לי שאני אהיה סגן דיקן בפקולטה לרפואה, כן, זה שני דברים שאני מאוד גאה בהם, ואני יכולה גם להגיד שעם כל התהפוכות והשירות הצבאי והמעברים, ובאמת שאני מאוד מושקעת בעבודה, המערכות יחסים שלי עם הארבע בנות המופלאות שלי, עכשיו עם הנכדה, מקווה, עם בן הזוג שלי, הן מרגשות וטובות. אז גם בזה אני גאה, שהצלחתי בזה. כשסיימתי את הסיבוב הצבאי הראשון, הייתי צריכה לבחור התמחות. ובימים ההם לא היה מקובל שנשים הולכות למקצועות כירורגיים, ואני מאוד רציתי גינקולוגיה. הלכתי לגינקולוג אחד, הלכתי למנהל מחלקה שני, ואז איזה אחד שם על היד ואמר לי, מיידלה, תכי תגדלי את הילדים שלך, בשביל מה את צריכה את זה? אני הקשבתי לו. ולפעמים יש לי איזו מחשבה שבאמת אני עבדתי הרבה שנים במיון ויש לי ידיים טובות וחוש טוב, עשיתי תורניות בכירורגיה, אהבתי את זה. ואם יש לי הרגשה שאולי תצחה גם את זה. קודם כל אני חולמת להמשיך ולחיות בהרמוניה עם האנשים היקרים לי, עם אלה שסובבים אותי, עם אלה שאני עובדת איתם, בכלל עם העולם. וככה איזה רעיון שהייתי שותפה לו מיזם, שנפל בגלל הקורונה, אבל אולי נצליח להרים מיזם, שיעזור לאנשים לעשות שינוי התנהגות בריאות, להתמיד בו, להיות מקוריים, יצירתיים וגם להצליח בזה. יש לי כל כך הרבה אנשים שאני רוצה להודות להם, שליוו אותי בדרך. קודם כל אמא שלי המדהימה, שתמיד מפרגנת, מחזקת. אבא שלי שאינו בין החיים, והוא איתי, ותמיד האמין בי, וזה משהו שמחזק אותי לאורך החיים. הבנות שלי, הבעל שלי, הנכדה שלי, החברים, החברות, האנשים שאני מוקפת בהם במקומות העבודה. יש לי חוג לרפואת אורחות חיים שהקמנו, וכל האנשים הטובים שהייתי בוועד. האיגוד לרפואת המשפחה, שגם עזר לי להגיע למקום הזה שאני נמצאת בו, המליץ וחיזק לאורך השנים. יש לי במרפאה את השרבית של הארי פוטר, את שרבית הבכור, שזה אחד החזקים. ואם אחד המטופלים מבקש ממני ככה לעשות לו נס או להציל אותו, באמת לשנות את מתווה בעייתו הרפואית, ואני יודעת שאין הרבה מה לעשות, וגם שיש לו חוש הומור, אז אני שולפת את שרבית הבכור, ככה פותחת אותו, מוציאה אותו, ואני אומרת לו, זה יעזור, כולנו צוחקים וזה תמיד, תמיד עובד. אני פוגשת את הדור הצעיר ואני מאחלת להם שילמדו וישכילו למצוא את החיבור לאנשים, את החיבור למטופלים. זה דבר יקר מפז. אני חושבת שזה מה שעושה את המקצוע שלנו למשהו מדהים, ואני מאחלת להם שהם ימצאו את זה ככה ברבות הימים בדרך שהם הולכים בה.